אני שמח לבשר בשורה משמחת. סוף סוף מגיעים הרגעים האחרונים, השלבים האחרונים בתהליך של הגאולה. עשרות רבות של צדיקי עולם שנפטרו מגיעים, נתגלים לצדיקי עולם שחיים איתנו ומבשרים שאנחנו נכנסים לשלבים האחרונים. השלבים האחרונים לפני התקופה שחיכינו לה 1950 שנה בערך. עולמו של מלך המשיח. הגאולה מתקרבת במהירות האור. המצב בעולם הולך להיכנס לשלב, השלב האחרון והמכריע, קריסה של הכל. אימפריות אדירות, מדינות שולטות, מדינות שמנהלות את העולם הולכים לקרוס ולהיעלם. הטומאה הולכת להיעלם מן העולם. השחיתות הולכת להיעלם מן העולם. הרע הולך להיעלם מן העולם. ואנחנו מקווים את זה במהירות האור. רק יש בעיה אחת. כדי שאנחנו נהיה ראויים לזה, אנחנו נכנסים עכשיו לשלב של זיכוך לא פשוט. מצד אחד התבקשתי למסור שוב ושוב, שאם את רואה את עצמך כיראת השם, אם אתה רואה את עצמך כיראי השם, ותכף אני אסביר מה זה, אתה לא צריך לפחד משום דבר. זה לא נוגע אליך. אתה לא צריך להילחץ עם מה שאתה תראה ותשמע, ואתה תחווה דברים לא פשוטים. אנחנו כאן לא נוכלים להיכנס פה לתקופות לא נעימות בכלל. אבל לא לפחד. לא לפחד. כי מי שיהיה יחשב יראה השם, יכול להיות רגוע. מה זה יראה השם? בוא נעצור קודם כל עם המושג הזה. יראה השם זה אדם שרוצה את בורא עולם. את רוצה את בורא עולם. את מחליטה שאת מעכשיו רוצה את בורא עולם. אתה לא מבטר לעצמך. אתה מתחיל להתחזק, אבל באמת. כי זה כבר הולך להיות מאוחר, אם לא. אתה מתחיל להתחזק באמת. מתחיל לעזוב בצד את כל החטאים והשטויות. מתחיל להתחזק באמת עם השבת. מתחיל להתחזק באמת עם העיניים. מתחיל להתחזק באמת עם האמונה. מחזק את השיעורי תורה שלך. את מחזקת את הקדושה שלך ואת הצניעות שלך. מתחילים להתחזק באמת ומפסיקים עם השטויות. באמת מתחזקים עכשיו. חוזרים לברוא עולם. כי העולם שהוא מכין לנו זה עולם מדהים, אבל לפני כן אנחנו הולכים להיכנס לעולם של זיכוך, עולם של התארות. כל הפרשה הזו המבהילה של החיסונים, כל מה שאנחנו שומעים וקוראים ומגיעים לרשתות החברתיות, כל הבלבול העצום, מה הרבנים באמת אומרים, האם הרבנים באמת אמרו את זה, אבל הרב הגדול הזה אמר ככה, והרב הגדול הזה אמר ככה, הולך להיות פה בלבול עצום, תכינו את עצמכם. הולך להיות פה בלבול עצום במסרים שיגיעו מגדולי עולם, אבל הצדיק הזה אמר ככה, אבל הצדיקים האלה אומרים ככה, והצדיק הזה חזר בו, והוא לא חזר בו, והולך להיות פה בלבול ומתחים עצומים, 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 מה באמת קורה פה? כל מה שמתרחש סביב הפרשה הכואבת הזו של החיסונים, שכידוע יש פה הרי תוכניות קשות מאוד, דברים מפחידים הולכים להיות פה עם החיסונים האלה, זה לא נוגע ליראי השם. אלוקים רוצה רק שתפחד. אלוקים רוצה שאתה תזדקך, שתחזור בתשובה. זה מה שאלוקים רוצה פה בכל הסיפור הזה. יש אנשים שינזקו. זה הערב רב. זה זרע המלאק. אלוקים יש לו חשבון ארוך מאוד מאוד מאוד, עם הרבה מאוד רשעים, חוטים ומחטיאים, אנשים שרוצים לשלוט ולנהל את העם היהודי, ואלוקים הולך לחסל אותם. וזה מצוין, וזה טוב, וזה הולך לפי התוכנית בדיוק. צדיקים אומרים שהכל הולך פה לפי תוכנית, אבל זה מסוכן מאוד. יש עדיין גזירות קשות שאנחנו חייבים להתאמץ לבטל אותן. חייבים לעשות את המאמצים המקסימליים לשנות, כדי שכל העם היהודי יזכה, לא רק קבוצות מסוימות. לכן, דבר ראשון, הסרטון הזה הגיע אליך, זאת אומרת, השם חפץ בך. אם זה הגיע אליך, השם חפץ בך, קח את עצמך ותתחיל להשתנות. אל תגיד אני בסדר, כי אתה לא בסדר. יש הרבה דברים שכל אחד מאיתנו צריך להשתנות, והוא יודע את זה. להתחיל להשתנות, והדברים שבינך לבינו, והדברים שבינך לחברך, להשתנות ומהר, אין זמן. תעשה תשובה, לעשות תשובה אבל מאהבה, לא מפחד. תגיד בורא עולם, אני אוהב אותך אבא, אתה אוהב אותי ואני אוהב אותך, אני רוצה לחזור בתשובה כי אני אוהב אותך אבא שלי, אתה אוהב כי הבורא עולם באמת אוהב אותנו. הוא מכיל לנו עכשיו את עולמו של מלך המשיח, העולם שחיכינו והתגעגענו אליו, העולם של הטהרה והזכות וכל היופי שיהיה בעולם, הוא מכין את זה והוא רוצה שתהיה ראוי לזה. שתקבל את כל מאורעות חייך באמונה, שתתקדש, שתתקרב אליו יותר ויותר מתוך אהבה לבורא. ברגע שאתה הולך עם המסלולים האלה, תרגע. תסתכל מהצד ותחייך איך בורא עולם מוליך את העולם אל השלמות שלו. אני חוזר ואומר, הולכים להיות פה דברים מפחידים באמת.
מפחידים. כי המדינות הולכות לקרוס, הולכים להיכנס פה למלחמות אדירות בעולם, מלחמות שיגרמו לכדור הארץ להתפרק. כל זה מסלול שבורא עולם בחר לעם שלו, כדי קודם כל להכין את העולם לקראת המשיח. המשיח לא הולך להיכנס לעולם התמה הזה. העולם הזה מושחת, העולם הזה מזוהם, העולם הזה הגיע לתת הרמה בכל התחומים. אלוקים מפרק את הכל לקראת העולם החדש שהולך להיות. כמה שאנחנו נתרחק מהעולם הזה, כמה שאתה תתחיל להתרחק מהשטויות שאתה תפוס בהם והתאוות שאתה תפוסה בהם, כמה שנוריד את זה ונתחיל יותר להיות רוחניים, יותר קרובים, יהיה לנו יותר קל לזכות, יותר קל להיכנס לעולם ההוא. יכול להיות שעוד יהודים שגם רחוקים יזכו, אבל הם יהיו באלם גמור, הם יהיו בצער גמור, וזה חבל. זה הזמן עכשיו ברגעים האלו. לקחת את עצמנו בידיים, להחליט שאנחנו עושים תשובה באהבה, תופסים את עצמנו ומכינים את עצמנו עכשיו לקראת התקופות ההיסטוריות שלפנינו, מעבירים את הסרטון הזה בכל מקום אפשרי, זה שאלה של פיקוח נפש גמור. אני חוזר, זה שאלה של פיקוח נפש גמור. אתה קיבלת אותו, יכול להיות שעכשיו אתה תתחיל להתחזק באמת ותלך על כל הקופה וכל הכוח שלך ותעשה תשובה מאהבה ותעשה מה שאתה יכול. אשריך ואשרי משפחתך, אבל אתה אחד. כמה אנשים עוד יש, כמה חברים שלך יש לך, בארץ ובעולם, שתפו את זה, תעבירו את זה בכל דרך אפשרי, זה שאלה של פיקוח נפש. אם יהיה פה מהלך של התחזקות כללית, אנחנו נשנה גזרות קשות, זה שאלה של גורל של אנשים. אני מבקש שוב בשם כל צדיקי העולם, החיים שנפטרו. קח את הסרטון, תשתנה באמת, קח את הפה שלך ותתחיל באמת לשמור את הפה שלך, לקחת את השבת כמו שצריך, להשקיע בה כמה שאתה יכול יותר. כמה שאתה יכול יותר, תקדש, תקדש, תקדש. לקחת את התורה, לעשות שיעורי תורה חזקים, לחזק את התורה שלך. לקחת את הקדושה, אלוקים רותח על ינים שקדושה רותח. להתחזק בדברים האלה בכל הכוח. קחי את הצניות שלך, קחי את הקדושה שלך, תשקיע בצניות, תשקיע בקדושה. תתרחקי מכל מה שאת יודעת שאלוקים שונא ומתאהב. שלא יהיה מצב שאנשים יבכו ואנשים אחרים יצחקו. שלא יהיה מצב שאנשים יבכו ואחרים יצחקו, זה יבכה שהוא לא זכה, וזה יבכה שהוא כן, זה יצחק שהוא זכה, וזה יבכה שהוא לא זכה. שלא יהיה את המצב הזה, שכולם יזכו. אבל אם אנחנו לא נתאפס, ולא נפיץ את הדברים האלה, ונגיד, אז השם, הקדוש ברוך הוא יבוא אליך בטענות, למה לא חיזקת אחרים? אתה רוצה דבר כזה? אתה רוצה לא לזכות, אתה רוצה לא שאנשים לא יזכו. בוא נעצור פה, לא צריך להאריך בדברים, אני חוזר. נסכם את זה, תקופות היסטוריות, היסטוריות אדירות לפנינו, זה גורלי ברמה שאי אפשר לדמיין ולשער, המסרים מגיעים עכשיו בקצב מסחריר, הצדיקים בעולמות אלונים בלחץ עצום מה שהולך להיות פה, אתה אם תהיה ירא השם, כנס למחלקה של מי להשם אליי, אני איתך בורא עולם, אני לא זז ממך, אני אמת תופס עצמי, שומר, מקדש, מזרז את התהליך של ההתקדשות שלי, את תהליך הקירוב שלי, אם אתה מחליט, אם את מחליטה עכשיו לעשות את זה, תרגו, המצב שלכם מעולה. אתם נקראים יראי השם, רוצים את השם, השם רוצה אתכם, ואתם תזכו. רק מה? לא להישאר לבד, להפיץ ולהפיץ בכל דרך אפשרית, ואז כולם יזכו לגאולה ושתבוא בעזרת השם ברחמים. בהצלחה אדירה.